בוקר טוב, אנשים יפים ועם נפלא ויקר. אני כתבתי ספר, והוא זמין כרגע לרכישה, ואני כל כך מתרגשת. והאמת היא שהספר היה זמין לרכישה כבר בחול המועד, ואמרתי אני נחכה שיגמר חול המועד, ואז נפצח בהשקה מטורפת, ואנחנו יודעים מה קרה, מיד בצאת החג, וחיכיתי, וחודש אני ככה ממתינה, ואת האמת, רציתי אפילו להמשיך לחכות, אבל מימין ובשמאל, אני רק מסתכלת ושומעת כמה אנשים נמצאים כרגע במינוס, והמינוס רק הולך ומחריף, ולי יש כלי נפלא, כלי מטורף שיכול לעזור לכם. מה זה יכול לעזור לכם? יעזור לכם לצאת מהמינוס. מה תמצאו כאן בספר המהמם הזה? ואני לא אומרת סתם ספר מהמם, אני באמת לקחתי נושא כל כך טעון, והקללתי אותו, פישטתי אותו. אני מזמינה אתכם לצחוק איתי, להתרגש איתי וליהנות. כן, לצאת מהמינוס זה לא חייבת להיות חוויה קשה וכואבת, זה יכול להיות גם משהו מאוד כיפי וקליל. הכל תלוי באיך אנחנו לוקחים את זה, באיך אנחנו תופסים את זה, וזה בדיוק מה שאני עושה לכם בספר הזה. התפיסה היא כל כך כלילה. אז מה תמצאו כאן בספר הבאמת מטורף הזה? דבר ראשון, את הסיפור האישי שלי. היה לי כל כך קשה לרשום אותו, להעלות אותו על הכתב, כי זה פשוט לקחת את כל הטעויות שלי, את כל הכישלונות שלי, את כל הדברים שפשוט קצת קשה לנו להודות בהם, ולשים אותם בצורה הכי גלויה וכנה שיש, וזה בדיוק מה שעשיתי. אז יש פה את הסיפור האישי שלי, יש פה אימון מנטלי, אימון מטורף שאמור להוביל אתכם לשלב הבא, שהוא השלב של תכלס, מה אני עושה? סדר פעולות, צ'קליסט מטורף, 1, 2, 3, 4, 5, מה עושים כדי לצאת מהמינוס? לא מה עושים מחר בבוקר, מה אני עושה כבר עכשיו. מאיזה פעולה אני עכשיו מתחילה לעשות כדי להוציא את עצמי מהמינוס. אז כן, כמו שאמרתי, הספר הזה מרגש, מצחיק. כל מי שקרא אותו עד היום אומר לי, רויטל, תקשיבי, אני לא במינוס וקראתי כי ביקשתי ממני חוות דעת, אבל אני אומר לך שאני עכשיו רץ לעשות פעולות שאמרת, כי אני מרגיש שאני יכול לשפר את המצב הכלכלי שלי. כן, זה מה שהספר הזה עושה. אם אתם במינוס, זה יכול להביא אתכם לשינוי של 180 מעלות. ואם אתם לא במינוס, זה יכול להביא אתכם לשיפור של 20, 30, 40, 50%. אני לא יודעת כמה, זה תלוי לגמרי בכם. אם אתם מכירים מישהו במינוס, הילדים שלכם במינוס, חבר'ה, תפסיקו לתת לאנשים דגים ותתחילו לתת להם חכה. וזאת החכה הכי גדולה שאני יכולה להציע לכם. דווקא עכשיו, כשאנחנו בבית, ומחפשים ככה להשיג את עצמנו, זו המטרה הכי נעלה והמתנה הכי גדולה שאתם יכולים לתת גם לעצמכם וגם לאהובים שלכם. תנו להם את הספר הזה, תנו לעצמכם את הספר הזה, ויאללה, צאו משם. לא סתם קראתי לספר צאו משם, התכוונתי לכל מילה. צאו משם, להיות במינוס זה מקום מאוד לא טוב להיות בו. אז כשאתה יוצא מהמינוס, אתה לא יוצא רק מהמינוס, אני שונאת את המילה הזאת, את יוצאת גם מהמקום החשוך הזה, של בעיות בשלום בית, בעיות בסבלנות לילדים, סבלנות לעולם, הפחד הזה, הדפיקות לב האלה, שכל פעם כל חודש מביא את האתגרים שלו. אז חברים, בואו נעשה סדר. זה קל ומענה וכיף ומעצים לצאת מהמינוס בשיטה הכל כך כלילה שלי. אז קדימה, מי שעדיין לא רכש, זה הזמן, דווקא עכשיו צאו משם. אני יצאתי, עכשיו תורכם.